180 מעלות לאירוויזיון, קוראים לו בילאל חסני, הוא נציג של צרפת לאירוויזיון, ולמרות שהוא רק בן 19, ילד, הוא כבר צריך להתמודד עם נאצות, כללות ואיומים לא פשוטים. שלום לעמית קוטלר. שלום אמנון. פגשת אותו היום. נכון. אחת הדמויות הכי צבעוניות, אם לא, הבן אדם הכי נוצץ באירוויזיון הזה. ילד, נכון, הוא בן 19. ילד, רק בן 19, אפילו לא בן 20, אגב, נולד בתשעה בספטמבר, בתשיעי לתשיעי, 99. סתם אנקדוטה. תאריך, מלא בוקר. כן, הוא התמודד עם השיר רואה, מלך באירוויזיון, שיר שמדבר על קבלה עצמית, על קבלת השונה. הוא מאוד משחק על הדמות של הגבר, האישה, מה שביניהם. הוא מאוד אוהב להשתעשע בסיפור הזה. מה שהוא ילבש באירוויזיון, גם כן. יהיה בין זה לבין זה. אבל רגע, לפני משהו ילבש, הוא ילד אמיץ, אתה יודע, אנחנו לא יודעים ילד, כי הוא גם הומו, גם מוסלמי, וחוטף כל הזמן ביקורת על זה שהוא בא להופיע בישראל, ובכל זאת מופיע. נכון. הוא מפחד? אי אפשר לומר שהוא מפחד מצד אחד. מצד שני, הוא כל כך עטוף, החל ממאבטחים, ועד לאימא שלו. אימא שלו איתו. שהגיעה לכאן לארץ ביחד איתו, מלווה אותו לכל סיבוב הופעות, בכל מקום שהוא מגיע אליו איתו. אנחנו פגשנו אותו היום במדידות בגדים אצל המעצב דילן פריאנטי, והשאלה הראשונה שכמובן הפנינו אליו הייתה, סביב המצב הביטחוני בישראל, בהיותו מוסלמי, כיצד הוא מרגיש כאן, הנה הדברים. Well, I don't know if my Muslim background comes into place for this this special thing in particular, but I think Eurovision is going to be kept the same way as it should be. All the artists are here. We all talked about it and we're all very happy to be here. It's a sad thing that all of that is happening, especially during that moment of the year. But we know that it's going to be very safe here. Everyone is really taking care of all of us, all the artists, really well for our security and everything. We got quite few threats and people that were against you coming here. What is your answer to all of them? Well, what I want to say is that, first of all, my phone is not going to be on me too much during these 2 weeks because I don't really want to pay attention to everything that's happening on social media because, of course, there's a lot of hate and there's a lot of stuff that can be said that are very negative and that can affect my mental health. Actually, I think it was your mother-in-law who met my mom and they clicked and we met in Paris. And the meeting was amazing because he came with 30 ideas that were all perfect. מה אתה הולך לעצב לבילאל? אני לא יכול לגלות מה אני הולך לעצב, אני רק יכול להגיד שיש לנו פה שתי הופעות מאוד מאוד מגניבות. כל אחת מהן מאוד שונה מהשנייה ומאוד מיוחדת. And what are the chances that Eurovision 2020 is going to be in France? I don't know. I would love that though. That would be so cool. I would love it. We thank you so much and wishing you the best luck. Thank you very much. Yeah! מה סיכוייו? לא רואים, אבל גם לא בטופ 10. רגע, עכשיו, מה המדיניות? הוא חובש את הפאה הבלונדינית הזאת שהוא על הבמה? הוא הביא איתו 6 פאות שונות ל6 אירועים שונים. לא מסכים להגיד לנו איזו פאה הוא יחבוש באיזה הופעה, אבל ראית, כשהוא עולה על הבמה, זו דמות אחרת לגמרי. למה? הוא אמרתי ילד, הוא נראה נער, לא ילד. נכון. שתגיד לי, הוא משתמש בשירותיו של מעצב ישראלי. נכון, שזה מאוד נדיר. רוב האומנים הבינלאומיים שהגיעו...